שרשרת של חוסר ניהול וחוסר אחריות, אז עונה לך השר לביטחון פנים, מכיוון שזה נמצא בחקירה, אני לא יכול לענות על השאילתה. זאת אומרת שאם נקים ועדת חקירה, אז עכשיו אנחנו נבדוק את מירון ב-20 שנה הקרובות, ואי אפשר יהיה לענות תשובות לשום דבר, כי זה בחקירה, כי זה השר לביטחון פנים ענה. אני מתפלא עליו שאם זה בחקירה, שיתפטר עד סוף החקירה, ילך הביתה ויחזור בסוף החקירה לבדוק אם הוא זה, כי הוא לא אשם כמובן, אבל הוא אחראי. המציאות הזאת שאנשים לא לוקחים אחריות על שום דבר, עושים ככל העולה על רוחם, וזורקים את האחריות מאחד לשני, בדיוק כמו בסיפור של אבו כביר, בדיוק כמו בסיפור של מירון, בדיוק כמו בסיפור בלוד, שחמישה-שישה ימים עד שהשבק נכנס, אף אחד לא יודע מי אחראי על ביטחונם של התושבים, בדיוק כמו הסיפור בשייח' ג'ראח, כשפנינו לראש הממשלה על ההשתוללות בירושלים, והתוצאה הייתה שכל המשפחות היו צריכים לפנות את עצמם, ועזבו את ה... לא כל, רוב המשפחות עזבו את המקום, כי לא יכלו להיות שם, כי המשטרה הסבירה שהיא לא אחראית להגן על אנשים, אז המשטרה לא אחראית, משרד הבריאות לא אחראי כי יש לו מקום מדי קטן, השר לביטחון הפנים לא אשם, הוא רק אחראי, והוא לא יכול לענות כי הנושא בבדיקה, אז או שהכנסת תחליף את הממשלה, או שבאמת אתה בוועדה תיצור איזושהי ועדה שתעשה בדיקה מהירה